זה שיש לכם סרטן? לא, לא. לא סרטן. המחלה. המחלה הארורה. מחלה קשה. מחלה שאין לומר את שמה. אז זה. וזה לא שאין לזה גם צדדים נחמדים. סוף סוף אני רזה. החיות השוות באונקולוגית ב'. מחלה. לא משלמים על הסרת שיער בלייזר. גנג'ה ברישיון, בן אדם. והקטע הכי נחמד? או רחמים. אוי, איזה מסכנה. תראו, אין לה שיער. לדוד שלי היה את זה. יהי זכרו ברוך. תהי חזקה. אני אמא שבא לי. את חייבת להתפלל לבורא עולם. אני מכירה תרופה טבעית מהערים האלפים. לא, לא, לא מהאלפים, מהקפקס. והמבטים, אוי, המבטים. מסתכלים, מתלחששים. חלס, חלס. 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 אתם רוצים לתמוך בנו? תשתפו. תחבקו. תחשפו. תחשפו. פורטל הצעירים חל הסרטן יוצא לאור, ואנחנו מזמינים אתכם לאירוע חשיפה שבו תוכלו לבוא, לתמוך ולחשוף את ציור הקיר הגדול בישראל, על פי יצירתו של האומן ניר הוד ושלכם.